אנחנו כאן בערוץ 20, משאל עם, מראשון לציון, והפעם נושא פולארד. ג'ונתן פולארד מגיע לארץ, יגיע, לא יגיע. האם מקבלים אותו בהדרת כבוד, או להקשיב לראש הממשלה לשעבר, מר אולמרט, שאומר, עזבו, עדיף שלא יגיע, רק צרות, זה יעשה לנו מול הממשל באמריקה. מי צודק, מי לא צודק, מה נכון, מה לא נכון, איך נקבל, והאם כדאי וצריך לקבל את פולארד בהדרת כבוד. כל זה במשאל עם, לא דרך סוקרים, לא דרך פרשנים. אנחנו מדברים ישירות עם העם. משאל עם, מתחילים. ואנחנו מתחילים עם דוקטור אפי משה, סגן ראש העיר, מה שלומך? תודה, מה שלומך? בכבוד גדול, איזה כבוד זכינו משאל עם. כבוד שלי. תשמע, יש פה הרבה דעות, כל מיני אנשים שאומרים כך או אחרת, אומרים, תקשיבו, אולמרט אמר, חבר'ה, אל תקבלו בכלל, עדיף שישאר בניו יורק, הפולארד הזה, זה רק יסבך אותנו עם הממשל באמריקה, הוא לא עשה שום בשבילנו, שום דבר שלנו בשבילנו, רק סיבך אותנו, פתחו את האזיקים, פתחו את הקיצור, לא להתרגש ממנו. מצד שני, אנחנו אנשים, חבר'ה, זה פולארד, מגיע לארץ, בוא נתן לו כל תרועה. מה אתה אומר? פולארד נשלח על ידי מדינת ישראל, כפי שכולם יודעים, עשה דברים גדולים למען המדינה ושילם מחיר כבד מאוד למען כולנו, למען כל אחד מהתושבים. אני מציע לאולמרט שהוא ייסע לארצות הברית, שהוא יישאר כאן, ואנחנו נקבל פה בהדרת כבוד את מר פולארד, וניתן, ונפרוס לו שטיח אדום. עד כדי כך, שטיח אדום. כן. השמאל אומר שזה לא כזה סיפור, שלא מוצאים בו איזה... אנחנו... ביבי מחפש ככה איך להסתדר, להתהדר בו. אבל אין פה שום דבר מיוחד. שמה, קודם כל ביבי צודק. אנחנו, אני לא מבין מה יש להתבייש, או מה יש לסרב, או לא לרצות. הרי פולארד, נעשו מאמצים, וצריך להגיד תודה לביבי גם על כל המאמצים שנעשו ברבות השנים כדי להשיב את פולארד חזרה הביתה. והגענו ליום המעולל הזה, ליום השמח הזה, לחשוב הזה. הוא לקראת חנוכה צריך להגיע. ואנחנו רוצים אותו פה, ולדעתי צריך לתת לו להדליק את נרות חנוכה ברחבה הראשית, בכותל. כבוד והדר. ברור. גמרנו. הרי מי שחושב, לא מעניין אותי שמאל או ימין, כל השמאל שחושב שלא צריך להביא, אני אומר לו, חבר'ה, לכו תעברו את מה שפולארד עבר, אחרי זה תפתחו את הפה. כרגע... אני מציע לכם לשתוק. טוב, אני מודה לך מעומק הלב. אמרת דברים כמילים כדורבנות. איזה כיף ראשון לציון. תענוג. כן, כן. אנחנו נעשה בראשון לציון כל מה שניתן. אני מבטיח, גם בשם ראש העיר שלנו, לעשות הרבה דברים למען פולארד. אמן. ולקבל אותו פה כאורח כבוד בעירנו, וכך זה יהיה. ואנחנו ממליצים מאוד שבכל המדינה ינהגו כמונו. כי אנחנו חושבים שכך נאה, יאה לנהוג, כך נכון לנהוג, וכך מכובד עבור אדם ששוב אני אומר, נתן את חצי מחייו בכלא בעבור מדינת ישראל. בניגוד לעמדת אולמרט. בניגוד גמור. אולמרט, סליחה שאני אומר, מדבר שטויות, ואני חושב שזה לא שווה אפילו התייחסות. אוקיי, סגרנו. יש פה הודעה חותכת, מודה לך מה מקלב וקירי, תודה רבה. ואנחנו עברנו לרבקה. רבקה, מה שלומך? מצוין. מה את עושה בראשון לציון? אני תושבת העיר. כל הכבוד. גמלאית של קופת חולים הכללית. וואי, פרשתי עכשיו. פרשת, חבל. טוב, צריך לפרוש לפעמים. זה חבל, אבל... חשוב. בסדר, אני איתם. רבקה, שאלה פשוטה ורק שאלה של כן ולא. פולארד השתחרר. אנחנו, הוא עומד בחנוכה להגיע לארץ, כנראה. כן. האם צריך לקבל אותו בכל הדר וכבוד, כמו שחשבנו, או לשמוע בהצעתו של אולמרט, ראש הממשלה, שאומר, חבר'ה, תעזבו, עדיף שלא נעשה את זה, רק נסתבך עם הממשל באמריקה. לתת לזה לזרום כמו שזה, שיקבלו אותו כאדם רגיל. לא מיוחד, לא משהו מיוחד. לא לעשות מזה... יש עניין דבר. בדבר הזה, כי זה מורכב, לא... לא, זה מורכב מדי, ועדיף שלא נכנס לזה, שזה יעבור. שיעבור ככה חלק, מתחת לרדאר. מתחת לרדאר, שיעשו לו בדיקת קורונה, הכי חשוב, שיעבור וזהו. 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 כמו כל אדם, אין פה שום הדר וכבוד. נכון, ממש ככה. חביבי. טוב, רשמנו לפנינו, זה בניגוד למה שאמר סגן ראש העיר, אבל את אומרת, כל אחד ודעתו הוא. נכון, נכון, זו דעתי. רבקה, תודה רבה לך מעומק הלב. אנחנו עכשיו עם חיה הצדיקה. חיה, מה שלומך? הצדיקה. הצדיקה באמת, חיה. כן. איפה, את גרה בראשון לציון? בטח. מה את עושה בחיים? עסקי
זקנה. את זקנה, את נראית בת 25, איזה זקנה. את לא ראית עצמך במראה כנראה לאחרונה. תשמעי, את צעירה, את חדה, ויש לי שאלה פשוטה לשאול אותך. יונתן פולארד המרגל מגיע לארץ סוף סוף שהיה באמריקה, לקראת חנוכה לארץ ישראל. האם לקבל אותו בכל הדרת כבוד, שטיח אדום, לתת לו את הכבוד הראוי לו, או כמו שאולמרט אומר, להתעלם ממנו? אז זה לא בן אדם, אולמרט הזה. למה? כי הוא לא בן אדם, למה? הוא לא צודק. אנחנו רוצים את פולארד פה. בהדרת כבוד וכל תרועה? כן, כן. שטיח אדום? כן. למה? כי מגיע לו, ישב בגללנו בארץ, עשה... אולמרט אומר שזה יכול לסבך אותנו עם, עם הממשל באמריקה. באמריקה, עזוב, ארץ ישראל זה הארץ שלנו, אין באמריקה. אז קיצור, לעשות משהו טוב לנו ולתת לו כבוד, הוא השקיע ו... השקיע, ישב בבית סוהר. צריך לשמוח ולצרול שהוא חוזר אלינו סוף סוף. מגיע לו את הכי טוב בעולם. חיה, אמרת מילים כדורמנות. אתה רוצה להוסיף משהו? אין לי מה, צריך לתת לו כבוד מלאכים. 100% חיה. ולשמור על ביבי שימשיך להיות בשלטון. אני רושם לפני גם את זה וגם את זה, ואני מעביר את זה לממונים עליי. תודה רבה לחיה. בועז גולן אין עליו, ושפטל גדול באדם. אני רושם להם הודעה על זה גם וגם. 100%. תודה רבה חיה. רחל בן ארצי, וזכינו להיות בו. איזה... משפחת בן ארצי זה לא משפחה שמבקשים כל יום, זה בכל זאת הזדמנות. רחל, אני שואל אותך שאלה פשוטה של כן ולא. כן. האם ש... כנראה שיונתן פולארד מגיע לארץ בחנוכה, סוף סוף, אחרי 35 שנה שהיה בקל. הוא מגיע לקראת חנוכה? ככה רומזים, עוד לא, אין 100%. כנראה שלקראת חנוכה הוא יבוא. אוקיי. האם צריך לראות אותו בכל הדרת וכבוד, בכל תורה עם שטיח אדום, או כמו שאולמרט אומר, חבר'ה, תתעלמו מזה ותקבלו שהוא יישאר בניו יורק, כי הוא רק יסבך אותו עם הממשל האמריקאי. לא צריך להתהדר בזה. שהוא חוזר, כמו שביבי חושב. השאלה, מה היה הגורם שהוא עשה את מה שעשה? האם מדינת ישראל הייתה... היא כנראה, הוא היה סוכן, שלחנו אותו כביפה שאומרים. לא צריך באמת, כמו אולמרט אומר, לא צריך לעשות מזה יותר מדי, אתה יודע, רעש וצלצולים. לא, הוא אומר הפוך, הוא אומר לא לעשות מזה רעש וצלצולים. לא לעשות, כן. הוא צודק, אתה אומר שהוא צודק. צודק. להרגיע, שיבוא ככה כמו כל אחד, בדיקת קורונה, כעשה תוך המערה ולא... שיגם את המחיר. 35 שנה זה מאז שזה... הוא היה הרבה זמן בכלא, כן, שנים בכלא. חמש שנים. הוא לא יכל לבוא לארץ, הוא השתחרר עם המון מגבלויות. עכשיו המגבלויות שלו, מה שקרה, השתחררו. אז אם הוא רוצה להגיע לארץ... בשקט, על בעונות, על בעונות. צריך לכבד את רצונו, אשתו גם חולה מאוד. כן, אבל לא עושה מזה צרמוניה, בלי צרמוניות. בלי צרמוניות. בלי פומפוזיות. נכון מאוד. מה בנך אומר? זה לא בי, זה... דכדך, אוי, את רק צעירה, שנראה לי. אבל הוא לא מכיר את פולארד אולי. אבל מה זה ילד חכם? הוא חכם, רואים ש... זה מהסבתא, זה מהסבתא. לא, בקיצור... שהיא לא פומפוזיות. זה הדור, כן. זה הדור הבא. הדור העתיד. מפוצץ בשכל הילד. משהו חכם. הוא בן 8 שיהיה בריא, אבל הוא כמו בן 20-30. לא, הוא נראה נהדר, והסבתא השאירה לו את כל הנתונים הטובים. קוראים את זה. דרך אגב, אנחנו חיינו בברוקלין, ניו יורק, 20 שנה. או, איך היה שם? היה נהדר, אבל היום המצב שם מאוד לא חמור. נעים. ניו יורק במצב קשה. אז טוב שאת בארץ ועכשיו כן, חזרת. כן, אני שמחה ומאושרת שאנחנו פה. רחל, הבאת פה אור גדול לראשון לציון. אני גם מתושבי ראשון מהוותיקים. רואים. עיר מדהימה, יפה. מה זה, זה זו העיר בעולם. עיר מדהימה. רחל, תודה רבה, כי יש פה זה. תודה רבה לך, מר בן ארצי. תודה רבה, לכם. כל הכבוד. ועכשיו אנחנו עם נופר! מה שלומך? מעולה, תודה רבה. את נראית צעירה, רעננה ואנרגטית. זאת ביתך? נכון, נכון. ואת גרה בראשון לציון? נכון. מה את עושה בחיים נופר? אני מורה לחינוך מיוחד. כי את מיוחדת. אני, כן. ומה, את ממש אנרגטית, ראית אותך ברחוב, כל הרחוב העיר. כן, הכל בשמחה, משתדלים להיות בשמחה תמיד. למרות המצב. כן, תמיד, משתדלים להיות בשמחה עם הרבה אור ו... וטוב. מאמונה, זה כל זה בא מאמונה. כן, כן, הכל מאמונה, ואנחנו תמיד לכל מקום משתדלים להיות בשמחה, וככה זה חוזר אלינו בחזרה. יפה, יפה מאוד, נכון. שאלה פשוטה של כן ולא, פולארד, ג'ונתן פולארד השתחרר מהכלא, וכנראה כבר מזמן השתחרר, ועכשיו כבר אפשר, מאפשרים לו לחזור לארץ, ולקראת חנוכה, בחנוכה הוא כבר יגיע לפה בעזרת השם, האם צריך לקבל אותו בכל הילולה, הדר עם שטיח אדום? בהחלט. או כמו לשמוע לאולמרט ולהגיד לו שמה חבר'ה? עדיף שלא יישאר שם בניו יורק, רק לסבך אותנו עם הממשל האמריקאי. לא, לא, בהחלט שיחזור לפה באורות. כל והדר. כן. בכל תרועה. כן, כן, בכל תרועה בשמחה ובאור. מדוע? למה לא? כי אנחנו מפיצים אור, זה המטרה, אנחנו רוצים שיהיה שמחה. אבל יש טענה שזה יכול להרגיז את הממשל האמריקאי.
זה לא משנה, אנחנו מדינה יהודית ואנחנו מקבלים אותו בשמחה ו... ולהפך, אני רואה את זה דווקא לעשות אור, לעשות שמחה. ללחוץ על הגז. כן, כן, להדליק, לא לפחד. להדליק מסועות. לא לפחד, אין סיבה. מגיע לו. לגמרי, מגיע לו. עשה הרבה בשביל המדינה ומגיע לו. אמרת, מה שנקרא, נשארנו ללא, ללא מילים. ללא מילים, מאוד יפה. כן. טוב, משהו לסיום? ברכה ושלום. להיות בשמחה ובאמונה. אמן. ורק בטוב. צדקת ב-100%. מודה לך מעומק הלב. תודה, תודה, תודה. שמחה גדולה. אתה גר בראשון לציון? גר בראשון לציון. מה אתה עושה עם העניבה פה? מה אני עושה עם העניבה פה? צילומים לחלקי של הבן. יפה. משה, פשוט מאוד. יונתן פולארד מגיע לארץ כנראה בחנוכה, מרגל, השתחרר, יכול לסוף לנסוח חזק. הוא כנראה יגיע באיזה מגיע, בעזרת השם, ברוך השם. האם נקבל אותו בכל תרועה, עם שטיח אדום או להוריד להבות? שטיח אדום, כל תרועה, בלונים, לפידים, כל מה שצריך. הכל. כאולמרט, אולמרט אמר שלא כדאי. אתה יודע, יש משפט שאומר, אל תצא עם חמאה לראש שהשמש מולך. אז לא... חד משמעית, ודאי זה יהודי שנתן כל כך הרבה למען המדינה. ואנחנו, גם בהזדמנות הזה, אני רוצה לאחל רפואה שלמה לאשתו, הגברת אסתר. נכון. אסתר פולארד. נכון. וכמובן, מה שהוא עשה זה דבר גדול. יפה, אמר שבעד סטרואה וכשטיח אדום, תודה לך, יקירי, שבת שלך ומזל טוב. פרסומות, ואז חוזרים עוד שאלות, בסוף תהיה תשובה סופית, משוקללת. מה אומרים פה בראשון לציון? שטיח אדום לפולארד? או... מתחת לרדאר, בשקט, ועדיף שלא לעשות רעש. בואו נבדוק את זה בסוף. היו עמנו, אל תלכו לשום מקום. אנחנו איתכם ערוץ 20, משאל עם, ראשון לציון, על פולארד. ג'ונתן פולארד משתחרר, מגיע לארץ. מה עושים? האם יש לנו פה... שטיח אדום, קול תרועה או שקט, מה אתה... לא, תרועה, מה זה? כמו אלי כהן, מה קרה לך? כמו אלי כהן? כן, בטח, גדול. שם, מה שמך? מה שמך? ליאני, ליאני. ליאני, למה את חושבת ככה? כי אולמרט אמר שצריך להוריד להבות, שישאר בניו יורק בכלל אמר. למה? כך הוא אמר, שזה עשה לנו נזק במשל האמריקאי. לא, נשמה שלי, הוא עשה בשבילנו. מה לעשות, קול תרועה? הוא עכשיו 35 שנה בשבילנו, ילד אחד אין לו אפילו. לתת לו כבוד גדול. בטח. אפילו שטיח אדום. ממש כך. כן. יפה, מאיפה את בארץ? מראשון. איך ידעתי? מה שתומך? אני בסדר, ברוך השם, אנחנו בסדר, תודה לאל, הכל... שמך בארץ? אביבה. שמך בחול? אביבה. אביבה, מה את אומרת? פולארד מגיע לארץ עוד אותו, לקבל אותו בכל תרועה או בשקט? לא, נקבל אותו בצורה יפה. אביבה, אביבה. בכבוד, כן, נקבל אותו בצורה יפה, כי מגיע לו... מי שנתן בשבילנו, צריכים לעשות בשבילו. אבל אולמרט אמר שזה לא טוב, זה יסבך אותנו. הוא לא, אולמרט, ראש הממשלה שעבר. מה שחשוב העם אומר, לא מה שהוא אומר. מה שאנחנו קובעים, זה יהיה. זה כל תרועה. לקבל אותו בשמחה ובכבוד. כל מי שעשה בשבילנו משהו, לקבל אותו בכבוד. להחזיר לו כבוד. טוב, מה את אומרת? מה שלומך? אני לא אומרת. אל תעשי לי בשוט. מה שמך? לי קוראים גם כוכבה. כוכבה? לא, אנחנו קוראים חיה. לא, למה עשית אותי חיה? מה קרה? את כוכבה? מה, החלף שם? החליף השם. אז גם כוכבה? כן, כוכבה. אז הנה שבת פה, אני רוצה לשבת לכם, נו. כוכבה? כוכבה? מה את אומרת? לא, מתרגשת. יונתן, פולארד, הוא, את מכירה אותו? אני מכירה. שלום שלום, לא אישית. לא אישית, ברור. מה את אומרת, האיש שבכל זאת תרם משהו למדינה? ברור. תרם. המון. מה שהיא סיפרה? אבל תקשיבו, אמורים שאם הוא יבוא לארץ, ואנחנו עכשיו נעשה חילולות שהוא בא לפה ואנחנו חוגגים על זה, זה יכול לעשות נזק מול הממשל של ביידן. מה, האמריקאים? לא נכון, לא יכול. כוכבה, עכשיו מדברים מכוכבה א', עד כוכבה ב', כוכבה ב' דיברה, עכשיו כוכבה א'. לא, אבל כאלף היא אומרת את הדברים הנכונים יותר בעניין, אני לא כל כך בעניין. למה לא בעניין? כאילו. קוראת חדשות, לא? נראה שלא. אתמול אולמרט מאוד כעס שעושים איזה עניין, הוא אמר שזה רק בשביל ביבי, אין בזה שום... הוא יכול להגיד, לא נכנסת לזה. מי כעס? אולמרט, ראש הממשלה. מי הוא בכלל? ראש הממשלה שעבר, מה זה מי הוא בכלל? לא, עזוב, יאללה, פדיחות, עשה מספיק פדיחות, די, תעזוב. יאללה, תעבור הלאה. מה ביבי אומר? מה ביבי אומר? ביבי אומר לעשות שמחה, זה מרגל, הוא מכין לו שטיח אדום. טוב,
בסדר. אולמרט אומר, אבל זה יכול לסבך את הממשל האמריקאי. הוא אומר, חבר'ה, הוא לא עשה כזה דברים, הוא רק סיבך אותנו. האיש הזה, תרדו מזה. לא נרד מזה. צריך לעשות את הכבוד שהוא עשה בשבילנו, אנחנו נעשה בשבילו. את מתנגדת לדברים של אולמרט. איך? את מתנגדת לאולמרט. כן. אפשר להגיד שכן. למה, מי הוא בכלל? עכשיו נשאל אותך, מה דעתך, מה אתה אומר? אני א-פוליטי. לא יכול לענות. אסור לי. אתה כאילו רק מראיין? אני לא עונה, אני רק שואל את השאלות, זה הכי כיף. אני מצליח, זה הכי כיף. נכון? את כוכבה, את מקסימה. את השפעת פה את כולם, היא השפיעה על כולכם. הם לא רצו. כוכבה בית ועליך, כן. אישה בעלת ניסיון בחיים. למה את ניסיון? יש איזה ניסיון? אתה יודע איזה ניסיון? אני ב-47 הייתי בת 7. טוב, אז את 81. אז היה עוצר. לא נתנו לצאת מהבית. וכל זאת הייתי יוצאת, הלך לקנות לחם. כשהייתי חוזרת, אז האנגלים היו עומדים לי ככה. לא פחדת? I kill you. אבל חתיכת לחם רצו לאכול ממני. נתתי להם. והצילו אותך. כן. כוכבה, את כוכב מנצנץ בשמיים. כל הכבוד, קדימה. משה, תקשיב, ג'ונתן פולארד חוזר לארץ. זה חוק קורה. המרגל שהיה שם, סוכן שלנו, ששלושלים השנה היה בכלא, 35 שנה בכלא, עכשיו הוא סוף סוף יכול לחזור לארץ. האם לקבל אותו בכל תרועה וססון ושטיח אדום, או ככה אומרים, להוריד לאבות? לדעתי, צריך לקבל אותו בצניעות, מכיוון שבת בריתנו, ארצות הברית, אתה יודע, שלא יהיה סכסוך איתם. אז אולמרט, זה מה שאולמרט אמר, חבר'ה, אתה שישאר שם, זה רק יסמיח אותנו, אתה חושב שהוא צודק? אני חושב שהוא צודק. כן, הן טוענות פה, כל הכוכבות פה, שאתה רואה פה בשמאל, ממש שומרות, מי הוא, מה הוא, אנחנו רוצים לקבל אותו בכל ססון ושמחה. לא רוצה לרחל עליהם, אבל הם אמרו בדיוק הפוך ממך, ממה שאתה אמרת. אני חושב... לא רוצה לרחל, אבל זה ככה הם אמרו, הם אמרו, אל תדבר איתו, הוא בטח יגיד לך דברים הפוכים. אני חושב שהן טועות, וצניעות, זה שם המשחק פה כרגע, וכל דבר בזמנו. מה השם שלך? משה ברוך. משה ברוך, אני יכול להגיד להם שזה מה שאתה אומר? משה, אתה אולי צודק. בוא נראה מה העם אומר. נבדוק בסוף מה הראשון לציון אומרת. הרוב קובע. הרוב קובע, בדיוק. אמרת דברים יפים. תודה רבה. בואי, סליחה, שאלה קטנה. שאלה, אני יכול לשאול אותך שאלה? כן. שמך בישראל? שרית גרין. ובחול, איך קוראים לך? שרית גרין. שרית, תקשיבי לי, מה פשוט? פולארד, ג'ונתן פולארד מגיע לארץ, הוא היה סוכן שלנו. אתה יודע, ישב בכלא בשבילנו, ככה טוענים, והוא חוזר עם אשתו לארץ, כנראה סוף סוף בחנוכה. אני צריך לקבל אותו בכל הדר וססון ושטיח אדום, או, איך אומרים, להנמיך להבות וככה שיעבור מתחת לרדאר, לא להרגיז את הממשל באמריקה. האמת היא, אני לא כל כך מבינה בזה בכלל. תגידי לי, מה דעתך? מהבטן. תראי מהבטן. אין לי מושג. בא מרגל שלנו לארץ, צריך לחגוג, שטיח אדום, כל תרועה, או ש... הוא רגל לטובתנו. ודאי. אז כן, אז מגיע לו, כן. אולמרט אומר שלא כדאי. אני אגיד למה, כי זה ירגיז את הממשל באמריקה, והוא גם לא היה כזה ביג דיל מי יודע מה. טוב, מי אני שאני יכולה להשפיע על אולמרט ועל... אז את מסכימה איתו? לא מסכימה איתו, אבל זה לא עוזר הרבה. אמרת מי את, אז אתה מסכימה או לא מסכימה? לא מסכימה. וואו, את יוצאת נגד ראש הממשלה שעבר? אמילי! מכירה את ג'ונתן פולארד, המרגל הישראלי, הוא חוזר לארץ בחנוכה. צריך לקבל אותו בכל תרועה עם ססון ושטיח אדום או בשקט? אמילי, מה את אומרת? בססון. בססון, בשמחה. כן. כי בכל זאת הוא עשה למעננו הרבה. כן. אבל אולמרט אומר שזה לא ככה. השמאל אומר, חבר'ה, תניחו לעבוד, זה רק בשביל ביבי, ועדיף לא להסתבך עם הממשל באמריקה. מה את אומרת? עם ביבי והממשל באמריקה. כל פעם שבא ביבי נהיה בלגן, אה? תקשיב, ביבי עשה גם הרבה דברים טובים למדינה, אבל כשרבין עשה את המדינה, הוא אמר שלא יהיה ראש ממשלה עם תיק פלילי. מה זה קשור לפולארד עכשיו? זה קשור. כל קשור אותו. בגלל שהוא צריך לתמוך על במדינה. כל תרועה כן או כל תרועה לא? כל תרועה כן? כל תרועה כן, גמרנו, שמחה וססון, יפה מאוד. איך קוראים לך? תזכיר לי. יחזקאל בן זמרה. נכון, יחזקאל, תגיד לי, אתה יודע שג'ונתן פולארד חוזר לארץ? אכן כן. והוא בכל זאת מגיע בחנוכה, שואלים את עצמנו אם לעשות את זה כל תרועה, להזמין אותו, שככה, כמו שביבי פגש את שליט, האם באמת לקבל אותו, אתה יכול להוריד, לקבל אותו בכל תרועה ושטיח אדום, או מה שנקרא להלמיך להבות מתחת לרדאר? חס וחלילה, בכל תרועה, הם צריכים לחגוג לכבודו. מה זאת אומרת, בן אדם נתן יותר משתי שליש מחייו למען מדינת ישראל. ברור שצריכים לחגוג. אולמרט אמר שזה רק יסבך אותנו בממשל באמריקה.
נו, בחייך, אז נראה לך זה רציני מה שהוא אמר, אז מה אם... אולמרט, ראש הממשלה שעבר, אתה יודע. אולמרט, ראש הממשלה שהורשע בפלילים, גנב, אז צריך לשמוע מה שהוא אומר. אולמרט, מה אולמרט? היה ראש ממשלה והיה גנב. אבל זה לא קשור עכשיו אם אתה מדבר על אולמרט או אתה מדבר על מה אם אולמרט אמר. אני מסביר מה הוא אמר, למה שלה, כי הוא אומר, חבר'ה, הוא לא היה כזה גדול, ועדיף שישאר בניו יורק, ועדיף שכל זה עושים משל ביבי, זה לא בשבילו בכלל, לא צריך את הבלגן הזה איתו, זה רק יעשה רעש וצרות. חס וחלילה, ממש לא. אין שום קשר בין הדברים. קודם כל, ג'ונתן פולה צריך לקבל את כל הזה. הוא עשה הכל לטובת מדינת ישראל, שילש כמעט שתי שליש מחייו לטובת המדינה, וצריך לחגוג ולקבל אותו בידיים פרוסות, וזה לא יגרום לשום סכסוך עם ארצות הברית. אין קשר בין הדברים. חוץ מזה, שעם כל הכבוד לאהוד אולמרט, מי הוא בכלל שיחווה דעה או עמדה לגבי זה? מאיפה הוא יודע שאנחנו נסתכסך עם האמריקאים? מה, הוא כזה גאון? לא יודע, לא מכיר אותו אישית. גם אני לא מכיר אותו אישית, אבל הוא היה ראש ממשלה שלנו. אבל אנחנו יודעים במה הוא עושה, נכון? אנחנו מכירים את פרויקט הולי לנד. אז לא להתרגש מדבריו. ממש לא, הוא יכול להגיד מה שהוא רוצה. הדברים שלו כמו שהם באו, ככה הם יעלמו, כי אין שום משמעות. אבל לג'ונתן פולארד, אני בתור ישראלי, יהודי שחי במדינה הזאת, אני מרגיש חובה לעמוד ולהריע לו ביום שהוא יגיע, והמטוס שלו ינחת בישראל, לעמוד ולהצדיע עליו, על כל מה שהוא עשה לטובת מדינה. הוא שילם כמעט בכל חייו, בחייך, אתה רצינים? השאלה הזאת, אני שואל אותך, אתה, מה אתה אומר? אני באמת להגיד לך, אבל לי שאסור לי לענות. אסור לך, אז בוא נשאל את ה... לא, כולם פה מקשיבים. גם הם לא יכולים להגיד. כל ראשון איתך, כל ראשון איתך. כל ראשון איתי, אז זה בסדר, עם כל ראשון... כוכבה איתך. כל הכוכבות איתי? כן. אוקיי, אז אני מאמין ש... שמה? מה אתה רוצה לגמור את זה? הוא אמר דברים יפים. חותכים, ברורים, ובלי פחד. הוא דיבר בלי פחד, תודה, מנשה. נכון? אנחנו כולכם פה אומרים, מה פתאום מפחדים? ממי? ממי אתה מפחד? אנחנו מפחדים מנסראללה, אנחנו מפחדים... הקדוש ברוך הוא, חד משמעית. היחיד. זה, אנחנו כולנו שם. מילים כדורבנות, כל הכבוד. אוהבים אותך. אתה עושה עבודת קודש, אתה. תודה רבה. ג'ונתן פולארד, המרגל, הסוכן, חוזר לארץ עם אשתו בחנוכה סוף סוף. האם נקבל אותו בכל תרועה עם שטיח אדום וכמו שצריך, או אנחנו אומרים מתחת לרדאר, כי זה שלא להרגיז את האמריקאים? לא בסיסו בשמחו. למה לא בסיסו בשמחו? לא, אני לא יודעת, לא... זאת דעתי. לא, אבל למה? יש לי סיבה. לא, לך לנמק, אמרת תשובה יפה, אבל למה את אומרת אותה? אני לא יודעת. לא יודעת, זאת ההרגשה שלי. אני חושב שזה, אם זה יותר מדי, זה יכול לעשות בלגן באמריקה. כן, בשביל מה? למה להתגרות בהם? היה שקט כל כך הרבה שנים, עשו את מה שהם עשו, מה שזה, זה... הביאו אותו לפה, בסדר, השתחרר. עכשיו אין לזה טעם, לפי דעתי. לא, זה כבוד, לתת לו כבוד, שירגיש שהנה חיכינו לו, עם מחכה לו, מודה לו, מעריך את מה שהוא עשה. בסדר, אז אפשר לעשות את זה בדרכים אחרות. אבל לא ברעש וצלצולים. לא, לדעתי. את שכוכבה, בקריאת כוכבה? כן. היא אומרת, בדיוק הפוך ממך. כן. את ספרי שאמרתי, אבל אל תגיד שאמרתי לך. כל אחד בדעתו, כל אחד בדעתו. כן. יש דברים ש... היא מאוד כועסת שאנשים אומרים דברים, כמו שאת אומרת, היא מאוד מתה... בסדר, זכותה, תראה, כל אחד זכותו להגיד מה שהוא רוצה. אבל לפי דעתי, אני לא חושבת שצריכים לעשות רעש יותר מדי. לא צריך. לא. רוצים לכבד אותו, אז יש דרכים לכבד אותו. יש דרכים. מה, תני דוגמה. אני לא יודעת מה האפשרויות. אני לא יודעת מה... לכבד אותו בכל מיני... מה, תתן לו סוכריות? סוכריות? לא, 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 לא צריך להגזים. מה זה לכבד? מה זה דברים תופינים? מה זה דברים קטנים? לא, אבל לא צריך לכל המדינה לעשות צלצולים ורעש. ששליט, גלעד שליט חזר לארץ אחרי שהוא היה שם בשבי, כל המדינה הייתה על רגליים, וראש הממשלה פגש אותו, והיה בלגן, כולם... למה זה לא? למה זה לא? אני לא יודעת להסביר. זה מה שאני מרגישה, אני לא יודעת. הוא שונה מגלעד שליט. כן, זה סיפור אחר וזה סיפור אחר. פה זה לא אותו סיפור וצריך להנמיך... אין מה להשביר, כן. מה נגיד לכוכבה שחושבת הפוך? זכותה. כוכבה, זכותך. כי היא חושבת הפוך ממך, לא רוצה לסכסך. זה זכותה? היא חושבת הפוך. אבל מה אתה מכניס את אולמרט כל הזמן? זה מה שהוא אמר אתמול. לא לקבל אותו בכל זה, ושישאר בניו יורק, שלא יבוא לארץ. מי זה אולמרט בכלל? למה אתה... ראש ממשלה שעבר, מה זה מי זה אולמרט? די בחייך, למה? מי הוא בכלל? כל ה... אתה יודע מה כל מה שהיה. די, אני... סליחה, אבל זה מה שהוא אמר, מה, אני לא חבר שלו.
יש פה עוד איזה מישהו, חבר'ה, אנחנו עושים את כל התשובות, עושים שקלול של כן או לא, מה יחליט הראשון לציון, זה יהיה אחרי המעברון. חכו טיפה, כמה שניות, אני מסדר לכם את כל התשובות, נותן לכם תשובה סופית משוקללת, האם לקבל אותו בכל תרועה, את פולארד, או להנמיך להוות, כמו שאולמרט אומר, ושלא ידעו, שיבוא בשקט שקט. עוד כמה שניות חוזרים עם תשובות סופיות, אל תלכו לשום מקום. היום במשאל עם שאלנו אתכם כאן בראשון לציון, ישירות, אנחנו, פולארד, יונתן פולארד מגיע לארץ, האם צריך להיות בכל תרועה וססון, שטיח אדום? כי בכל זאת, 35 שנה, אולי היה פה, דאגנו לו, הנה הוא בא, בואו ניתן לו את הכבוד שמגיע לו, או באמת להרגיע ולהוריד להבות, ולהקשיב לראש הממשלה שעבר, אולמרט שהציע ואמר, חבר'ה, עדיף שישאר שם בניו יורק, עדיף שבכלל לא, נעשה, לא נרגיז את הממשל האמריקאי יותר מדי, כי זה לא כל כך נעים, ואין פה איזה משהו גדול, כל הסיפור הזה בכלל נעשה לגבי ביבי נתניהו, זה בשבילו ולא בשביל פולארד, בואו, שום שטיח אדום ושום זיקוקי דינור. שאלנו מה דעתם של ראשון לציון, בעד להחזיר אותו בכל תרועה או בלהבות נמוכות וכמעט כבויות. ראשון לציון החליטה, אמרה בקול ברור ומלא את התשובה הבאה. תוצאה סופית, מוחלטת. ראשון לציון אומרת ש-80% מראשון לציון חושבים שצריך להחזיר אותו בכל תרועה, עם שטיח אדום, לחבק את פולארד. ממש לחכות לו כמו שחיכינו לאנשים גדולים שהגיעו לארץ שעזרו למעננו. זאת דעתה של ראשון לציון, היא בעד לחבק חזק ובגדול את ג'ונתן פולארד, וכן לתת לו את כל הכבוד הראוי והמגיע לו. 80% כאן במשאל עם בראשון לציון בעד החגיגה הזאת לכבודו ובבואו של יונתן פולארד לישראל. זו התוצאות כאן היום. מחר נהיה עם מקום חדש, שאלות חדשות, משאל עם חדש. יהיו עמנו, אל תלכו לשום מקום, להתראות.